כדי שנבין איזו אווירה תשרור במחוזותינו בתקופה הנקראת עקבתא דמשיחא, נפנה למשנה המופיעה בתלמוד במסכת סוטה, ונאמר שם, בעקבות משיח חוצבה ישגה, והיוקר יאמיר, הגפן תיתן פריה, והיין ביוקר, המלכות תהפך למינות, ואין תוכחה, בתבד יהיה לזנות, והגליל יחרב, והגולן ישום, ואנשי הגבול יסובבו מעיר לעיר, ולא יכוננו, וחוכמת סופרים תשרח, ויראה חטא ימאסו, והאמת תהיה נהדרת, נערים פני זקנים ילבינו, זקנים יעמדו בפני קטנים, בן מנבל אב, בת קמה באמא, קלה בחמותה, אויבי איש אנשי ביתו, פני הדור כפני הכלב, הבן אינו מתבייש מאביו, ועל מה יש לנו להישען? על אבינו שבשמיים, רק על אבינו שבשמיים השתבח שמו לעד. חוליי החברה המוצגים במשנה מקיפים את כל תחומי החיים מהכלל אל הפרט, מהדברים המפורסמים והידועים ביותר עד לדברים האישיים והרגישים ביותר. בואו ננסה בעזרת בורא עולם לבדוק את הדברים בראי האקטואליה, ונסביר את הדברים קטע אחר קטע, ונבחן עד כמה הם מתאימים למצב הקיים כיום. בעקבות משיח, כלומר, בתקופה שבה יתחילו להבחין בצעדיו הקרבים או באים של המשיח, הווה אומר בתקופה שתקדם לביאת המשיח, אז חוצפה ישגה. החוצפה ועזות המצח יתרוממו וירגשו בראש כל חוצות, הנימוס והערכים יאבדו את ערכם בעיני הבריות, לעומת זאת האדם החצוף והדורסני יהפוך לסמל ההצלחה מבחינה חברתית. היוקר יאמיר, ייווצר מצב כלכלי פרדוקסלי. מצד אחד, מוצרי יסוד יהיו בשפע, למדינות העולם יהיו משאבים רבים, ועל כן סביר להניח שמחירי המוצרים יהיו יציבים ומאוזנים, ואכן יש כיום הערכות שהעולם מייצר באופן תמידי מזון בעבור 10 מיליארד בני אדם, כלומר מזון המספיק לפי 2 מיושבי כדור הארץ כמעט, ולמרות זאת מצד שני היוקר יאמיר. במקומות רבים בעולם האינפלציה דוהרת, ובמקומות אחרים היא מאיימת ממש. במקומות מסוימים קיימת אבטלה גורפת, ומצב של תור ובור שורר בתחום הכלכלי. הגפן תיתן פריה. הגפן הפכה לסמל. לא זו בלבד שיהיו מוצרים נחוצים בכמות מספקת, אלא אף היין הנחשב למותרות יהיה בשפע. ולמרות כל זאת, והיין ביוקר, האדם נותר מתוסכל, הוא רואה שפע גדול של יבול, הוא מצפה שמחירי היין ירדו, אך היין יקר. האינפלציה ויוקר המחיה אינם פוסחים גם על מחירו של היין, אף שהוא מצוי בשפע קורב. מלכות תהפך למינות ואין תוכחת. המלכות, השליטה נתונה בידי אנשים שאינם מאמינים בשם. מינות משמעותה כפירה. השליטים בתקופה החדשה אינם אנשים שנדמה להם שהם ורק הם מהווים את מרכז היקום. מלכות זו אין כוונתה דווקא לשליטים רשמיים, כי כל מי שמחזיק בעמדת מפתח בהנהגת הציבור נחשב לשליט. ברוני התקשורת, האלילים החדשים של זמננו, הם הקובעים את סדר היום העולמי.
ברצונם תיפתח מלחמה, ובלחצם יתחילו גישושי שלום. כל קריין המחזיק בידו מיקרופון יכול להפוך לאמת השלטון. מלכי העולם, האנשים החזקים השולטים בו, שוב אינם דיפלומטים או גנרלים, אלא עיתונאים. אין צורך בחוכמה או בהשכלה כדי להשתלב בקבוצה השולטת. מעט מרפקים, שליטה בעיתון ובמדיה, והאדם הופך לכל יכול. ואין תוכחת. הביקורת הציבורית, ההוגנת, נעלמה מן האופק. אם העיתונות, כלב השמירה של הדמוקרטיה, היא קומץ של אינטרסנטים, מי יכול לעמוד בשער ולהוכיח את מאבטי הדרך? אותם אנשים משכמם ומעלה שעמדו בפרץ וללא מורה, הטיחו את האמת בפני השליט ובפני הציבור, הצטיינו בניקיון כפיים ופעלו ללא מסו פנים, ללא מקח שוחד וללא אינטרסים פוליטיים וכלכליים. דמויות אלו נהלמו והיו לנחלת העבר. בתוועד יהיה לזנות, מעולם לא מזדו את הפריצות כפי שהיא ממוסדת כיום. בכל העולם המערבי הכל פרוץ באופן קיצוני עד לאימה. גם אנשים מכובדים חשים חריגים בחברה אם אינם משלמים מס שפתיים למען ההפקרות. הלבוש נחשב משך דורות לסמל המכובדות, איבד את ערכו. אנשים שוב אינם סבורים כי הנימוס המינימלי מחייב לבוש הולם. גם בתחום התקשורת ובכל ענפי המדיה, מה שהיה מוגדר בעבר כתועבה, נחשב כיום ללגיטימי ביותר. דברים שבעבר אנשים השכילו לראות כשיקוץ, הפכו כיום לתרבות נאורה שהאדם המודרני חייב לדעת ולהכיר בה. תחת הכותרת אומנות מודרנית, ניתן כיום להציג את ההשפעה הדוחה ביותר, ואף להגדיר אותה כאומנות. הנורא מכל הוא שהאדם כבר אינו חש לאיזו תת רמה הוא יידרדר. כך הם פני הדברים בספרות, במדיה, לגווניה ובכל תחום שהאדם עוסק בו. חוסר התחושה שהנושא יצא מכלל שליטה מעוטט על מצוקה כללית קשה ביותר. קיימת פרשנות נוספת למושג בדוועד יהיה לזנות. בדוועד מסמל מקום מכובד שנערכות בו התוועדויות של חוכמה ותבונה. כל גוף אחראי במערכת הציבורית מתכנס מפעם לפעם על מנת לזכור את העבר ולהחליט על צעדיו בעתיד. העוסקים ברפואה, במשפט או בפוליטיקה מתכנסים מפקידה לפקידה מתוך רגש אחריות ציבורי, כדי להפיק לקחים מן העבר, להתייעל ולהשתפר. האחריות בתקופה שלפני בוא המשיח תידרדר עד לשפל כה עמוק, עד שכל אותן יוכל לחבל בניהולן התקין של המוסדות. אף שההחלטות השגויות שתתקבלנה עלולות להפיל חללים רבים, לא תהיה הפקת לקחים ולא יהיה לימוד מטעויות כסומים בערובה. יגררו כולם אחר אינטרסים אישיים צרים המתלווים לנהנתנות, המחלה גוף ונפש. מה שהיה הוא שיהיה, ואיש לא יחשוב על חובתו להגיש דין וחשבון על מעשיו לעם או לחברה. לדאבון לב מצב זה מוכר עד לאימה. והגליל יחרב והגולן ישום. ככל הנראה מושגים אלו שייכים לתחום המלחמות בארץ. אם חס ושלום תאריך התקפה רצינית מכיוון צפון, היא עלולה להחריב את הגליל ולהפוך את הגולן לשממה. ואנשי הגבול יסובבו מעיר לעיר ולא יכוננו. מאימת המלחמה יאלצו כל עשרות האלפים או מאות האלפים הגרים סמוך לגבול לברוח לתוך הארץ. ולמחמת הלחץ והפחד מפני הבאות, הם לא ידעו לאיכן לפנות וינדדו מעיר לעיר.
אמנם אנו מלאי תקווה שדברים אלו יראו בעבר, וכבר יצאנו ידי חובה בנקודות האלו, בפורעניות הקשות שנחתו על עמנו בשנים עברו, עולם דברי המשנה בעניין זה ממשיכים להדהד באוזנינו. וחוכמת הסופרים תשרח. אנשים חכמים מלאי דעת לא יתפסו מקום של כבוד בתוכנו, איש לא יתעניין בחוכמתם. כבר אמרו רבים, אנו מוכנים לשמוע דבר חוכמה, רק אם נוכל להפוך אותו לנזיל. כלומר, אם יוכלו להרוויח מכך כסף, שליטה וכדומה. אנשים יפסיקו להעריך אדם חכם, אלא אם כן הוא יוכל לקדם אותם מבחינה כלכלית ופוליטית וכל מיני הבלי עולם הזה. ויראה חטא ימאסו. אנשים יחושו זלזול ומיאוס כלפי יראי השם. והאמת תהיה נעדרת. נעדרת מלשון עדרים, קבוצות, וכמובן מלשון נעדר, חסר. האמת נעשית עדרים עדרים והולכת לה. צו האופנה קובע כי כל אחד והאמת שלו. חשיבה זו גורמת יותר מכל כי האמת האובייקטיבית תהיה נעדרת. אדם משוכנע כי מדינה כלשהי יצאה למלחמה אך ורק למען הצדק. ועד מהרה הוא מגלה כי המלחמה נפתחה בראש ובראשונה בגלל שיקולים כלכליים. חיילים רבים עלולים להרגע בגלל העובדה שלפוליטיקאי מסוים יש בעיות פנים מפלגתיות, נזק בל ישוער נגרם לחברה בהיעדר אמת יסודית, מוחלטת וקבועה, אלפי האמיתות המדומות מערערות את חוסנה הפנימי של החברה ומביאות לקריסתה. מצוקה אמיתית נוצרה בחברה בזמננו. מי שמחפש צדק, אמת או תואר, ייאלץ לנדוד למרחקים, כמו עדר הנודד ממקום למקום. הוא ימצא מעט אמת פה, יעבור למקום אחר, וימצא פיסת אמת נוספת, אך השלמות, שהיא המכלול של כל המעלות והאמיתות, תיעלם. ניתן להתבונן בנעשה בדורנו ולהבין את שני ההסברים למילה נעדרת, מלשון נעדר, לא קיים, וכן מלשון עדרים. נערים פני זקנים ילבינו, זקנים יעמדו לפני קטנים. אין צורך להתאמץ במיוחד כדי להבין פסקה זו. אם החברה אינה מטפחת את הערכים היסודיים והבסיסיים ביותר, התוצאות אינן מאחות לבוא. באין כבוד ונימוס, בהיעדר ערכים, אך טבעי הוא שנער יבייש זקן. יצחק לו ויבזה אותו. אנשים שמשתמשים בתחבורה ציבורית יכולים להעיד כי מעשים אלו הם מעשים שבכל יום. קשיש עולה לאוטובוס וממשיך לעמוד, הצעירים אינם חסים על כבודו, לא נותנים לו לשבת. אכן גם בעבר היו אנשים שלא קמו ולא פינו מקום ישיבה לזקן, אך לפחות הם התביישו בכך ועשו עצמם כאינם רואים. כיום יכול הזקן לעמוד, ולעיתים אף לבקש שיקומו. בן מנבל אב, בת קמה באימה, קלה בחמותה. לפני מספר שנים עדיין ניסו להסתיר את המשבר בחינוך ואת אלימות הנוער, ניסו לחפות על הארץ שנוצר כתוצאה מאובדן הסמכות של האב והאם, ודיברו על החינניות שיש בה חבורות, שנוצרה בין ההורים לידיהם. אולם כיום, כאשר חלק מההורים הפכו לעבדים נרצעים של ילדיהם, בדור שבו אין להורים אפילו זכות להביע את דעתם, שהאלימות בבתי הספר הפכה למכת מדינה, ורבים מהמורים עוסקים רוב הזמן במגננה מפני קפריזות התלמידים והתקפותיהם, שוב אי אפשר להסביר את התופעה או לטטא אותה אל מתחת לשטיח. בן מנבל אב ובת קמה באמא. אנו רואים בעינינו את התגשמות הדברים בצורה מעוררת חלחלה. אויבי איש אנשי ביתו. לפנינו תיאור של הרס התא המשפחתי.
דומה שזהו המחיר הכבד והאכזרי ביותר שגובים הפלולריזם והמתירנות. הולכות ונעלמות המסגרות המשפחתיות האמינות, החמות, המעניקות לאדם ביטחון עצמי ושמחה, בונות היררכיה במשפחה ויוצרות אי של שקט ושלווה בתוככי ים החיים הסוער שבחוץ. אחוזי הגירושין הגואים משנה לשנה מלמדים עד כמה עמוק המשבר. מעולם לא היה כיף כל נרחב ומזעזע של פירוק משפחות מרצון כפי שהוא קיים כיום. בארצות מערביות שיעור הגירושין עלול להגיע ל-40 עד 60 ו-80 אחוזים. העובדה שהתופעה חדלה להסעיר אותנו מוכיחה שרגישותנו נפגעה אנושות. איה האהבה? להיכן נעלמה האחווה? האם אין מחויבות להדדיות? אדם מתחיל את חייו כאדם נשוי, לאחר שזכויותיו הוגנו כחוק, בהסכם חתום אצל עורך דין, האם תוכל להגיע אהבה כזאת לידי מיצוי? אויבי איש אנשי ביתו, בלשון חז"ל ביתו הכוונה לאשתו, וכן נאמר בפסוק על הכהן הגדול, וכיפר בעדו בעד ביתו, ואמרו חז"ל, ביתו זו אשתו. כיום התחזית הקודרת הפכה למציאות. הבעל הופך להיות האויב הגדול של אשתו, והאישה הופכת לאויבת של בעלה. מציאות קשה זו נותנת אותותיה בילדים. לא פלא הוא שבמצב זה מלבינות שערות ראשו של האב בטרם עת, בגלל הבן יקיר שלו, והבת קמה באימה. אין סמכות במשפחה, אין כבוד להורים, אין חינוך. אבי לא יקבע לי מה אעשה. זה היום נושא השיחה של הנוער. אמי לא תאמר לי לאן אצא ומתי. ההורים לא יכתיבו לי איכן ללמוד. שיביאו כסף והרבה ושחלילה לא יעזו להשמיע את דעתם. המצב התממש לדאבון לב בדיוק מוחלט. כפי שסורטט מראש לפני 1800 שנה. בן מנבל אב, אויבי איש אנשי ביתו. פני הדור כבני הכלב. פני הדור, הכוונה לפנים של הדור, למנהיגים, לאלו המופיעים על המרכאים, הם אמורים להוביל את האומה. אולם הם נוהגים כמנהג הכלב. דרכו של הכלב להלך מספר צעדים לפני אדונו, לעשות עצמו כמוביל וכמנהיג, אולם בפועל הוא מתבונן לאחור כל העת כדי לוודא שהוא אכן הולך בתלם. מנהיג המחלקל את צעדיו לפי סקרי דעת קהל מזדמנים, חסר לו עמוד שדרה קבוע ויציב. הסוקרים יקבעו לו למנהיג מתי ללחוץ ומתי להרפות. אין לו די אומץ או די יושר אינטלקטואלי לסרטט את האסטרטגיה שלו לפי הבנתו. בלי תמיכתם של סקרי סוף השבוע, מפלגות קמות ונופלות רק על פי סקרים. האנשים אינם נבחרים לפי כישוריהם, אלא לפי מצבם בסקרים. זוהי איפה הפרשנות העמוקה, צילום המצב לאישורו של פני הדור כפני הכלב. אך אי אפשר להתעלם מן הפירוש הפשוט יותר, אך גם המזעזע יותר, פני הדור כפני הכלב, כפשוטו ממש, נתבוננה בגילוחי הראש, בצבועי השיער, בפרצופים המשונים, הניבטים מתוך תסרוקות איומות, נתבונן בפנים אותות העגילים, נעיף מבט על האף, על הגבות, על האוזניים ועל הלחיים, הצורה מוחצנת מתוך טירוף מאבדת את צורתו היסודית של האדם. לאחר תיאור ממושך ומעורר חלחלה זה, מסכם את המשנה, ועל מה יש לנו להישען? על אבינו שבשמיים. האדם בראותו את המתחולל מבית ומחוץ, חפץ לחזור מהר לטוב, לתואר, לשלווה ולאמת, הוא חפץ להיצמד לערכים, ליציבות, לשלום, למסגרת משפחתית תקינה, לחוכמה, לחינוך, לסדר ולאחריות. באותה שעה הוא מבין כי האפשרות היחידה עומדת לפניו היא התקרבות לאבינו שבשמיים. הוא ורק הוא יוכל להוות קרש הצלה בפני הגלים השוצפים סביב האדם. בסופו של התהליך יגיע האדם למסקנה
שאין לו גורם כלשהו שיכול לסמוך עליו מלבד אבינו שבשמיים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.